שלום לך, כאן נועם כהן צדק, ואם הגעת לכאן, אתה בעצם רוצה לגלות מהם הסודות למשכנתה רווחית ובטוחה. לפני זה, תרשה לי לשאול אותך כמה שאלות. האם ההחזר המשכנתה שלך רק הולך וגדל? האם אתה משלם כל חודש לבנק ואתה מגלה שההלוואה שלך הולכת וגדלה? האם סגרת משכנתה בתנאים מצוינים? ואתה מגלה שאתה צריך להחזיר לבנק סכום כפול? אם אני אתקן לאחת מהשאלות האלה, תרשה לי לשאול אותך עוד שאלה. האם אתה רוצה לחסוך עשרות אלפי שקלים במשכנתה שלך? מצוין! כל מה שאתה צריך לעשות זה להשאיר את הפרטים שלך כאן בתיבה למטה, ותועבר מיד לדף עם כל הפרטים הנוספים. כמובן שברגע שתשאיר את הטלפון שלך, אתה תקבל את כל התשובות לשאלות שלך ועוד מידע נוסף ממקור ראשון. וכמובן אין כמו לקבל מידע ותשובות ממקור ראשון. אז בוא לא ניתן לבנקים להתעשר על חשבוננו. שיהיה המון בהצלחה. ביי ביי.